ערב טוב לכולם, אני שמח לפתוח לשבת ראש הפעם בהרצאה הרביעית או החמישית, חמישית, וואלה, על בסדרת בגדד, ולהציג בפניכם את אחד מגדולי החוקרים של ההלכה היהודית בכלל, ואחד מפורצי הדרך בדיון בחקר ההלכה של יהדות המזרח, ומתוך כך בחקר ההלכה בכלל, ועל זה אני אגיד אולי מספר מילים לפני כן. פרופסור צבי זוהר, המרצה היום, הוא נאמן הקתדרה על שם צ'נסי סטילמן ליצירה ההלכתית והערכית של חכמי ישראל בארצות האסלאם. הוא מרצה בפקולטה למשפטים ובפקולטה ללימודי יהדות באוניברסיטת בר אילן. בנוסף, הוא גם עמית מחקר בכיר במכון שלום הרטמן ללימודי הלכה בירושלים, ועמית בפרויקט האייקור דעת המקום. צבי, כאמור, הוא חוקר מוביל של חקר הספרות הרבנית וההיסטוריה של ההלכה בפרט. הוא פורץ דרך בדיון על פסיקותיהם ההלכתיות של רבני המזרח בתקופה המודרנית. הוא משלב מחקר היסטורי המבוסס על ידע עצום, גם בהיסטוריה של המזרח התיכון, גם בהיסטוריות של היהודים במקומות השונים, וגם בספרות ההלכה על תחומיה השונים. הוא מראה, הוא מציג יותר מזה, דרך המחקרים האלה, את הדיון של יהדות המזרח בכלל, ובהקשר הזה הייתי אומר בפרט עיראק, כאופציה אחרת לחשוב על מודרניות ויהדות. הוא מאתגר לא רק חוקרים, בוודאי לא רק חוקרי הלכה, אלא הוא פתח בפנינו אפשרות אחרת לחשוב על המודרניות, וכמו הרצאות אחרות, אני כשחשבתי על זה, אם פעם באמת בעבר למדו על ההיסטוריה היהודית דרך מוקדי המרכזיים, ואחר כך פנו קצת ליהדות המזרח, הרי בסדרה הזאת, ביוזמתו של פרופסור ריצ'רד כהן, פרופסור ירחמיאל ריצ'י כהן, ולא במקרה, אנחנו רואים איך אפשר ללמוד על הקשרים אחרים דרך ההתמקדות בבגדד, ואין כמו צבי כמי שפתח את הדרך הזאת. בין ספריו אציג שניים בולטים, מסורת ותמורה, התמודדות חכמי ישראל במצרים ובסוריה עם אתגרי המודרניזציה בין השנים 1880 עד 1920, והכותרת של הספר מהדהדת גם בכותרת של הרצאתו, מסורת ותמורה, לא כשני ניגודים, אלא כשני דברים החיים ביחד, לא מסורת מול משבר, כשם ספרו המפורסם, המוכר ודאי לאחדים מכם, של יעקב כץ על יהדות אירופה, אלא מסורת ומודרניזציה, כדברים שחיים ביחד בתוך המסגרת הזאת, וזה היה עבורו הבסיס לתאר את המפעל ההלכתי הגדול ביהדות המזרח במקומות שונים בתוך ההקשר הזה, והוא כמובן ירחיב על זה. ועוד ספר חשוב, האירו פני המזרח, הלכה והגות אצל חכמי ישראל במזרח התיכון. שני אלה הם מחקרים ששוב, שעוררו דיון, עוררו גם ויכוחים, ופתחו את האפשרות לחשוב על השאלה של היחס בין הלכה ומודרניות באופן חדש. ובאמת אנחנו רואים את כותרת הרצאתו היום, חזות שמרנית, פסיקה מקורית. אני חושב שאני אתן לצבי זוהר להבהיר את הכותרת הזאת, ואני מחכה לשמוע את הרצאתו. בבקשה. טוב, ערב טוב, אני מתנצל מראש על כך שאני קצת מצונן, לפני כמה ימים הייתי עוד יותר מצונן, ובנוסף לכך שמעתי, אני בדרך כלל מלמד בדיוק במשבצת הזמן הזאת בבר אילן, ואז לא יכול הייתי להגיע
למפגשים הקודמים, שמעתי שהמפגשים הקודמים היו מאוד מוצלחים, ואוקיי, אז פעם אחת זה יכול להיות לא משהו, ותעברו את זה בשלום. החלטתי לא לתת כאן סקירה של כל החכמים וכל הרבנים וכל היצירות שהיו בעיראק בעת החדשה. יש רשימה מאוד ארוכה ומפורטת, ומי שרוצה יכול להסתכל בספרות, ולא בשביל זה צריך אותי. מה שהחלטתי לעשות הערב זה לשתף אתכם בהסתכלות מסוימת על עולמם של רבני עיראק וחכמי עיראק בעת החדשה, על ידי מספר דוגמאות, ואני תמיד מלווה את דבריי במקורות, ואתם תוכלו לראות את המקורות כאן על הלוח הזה. ודבר נוסף, מה שאני ארצה ראשית זה להראות כמה זוויות, כמה גישות של כמה חכמים בולטים, ולאו דווקא בתחום ההלכתי, ואחר כך לעבור לכמה דוגמאות מתחום ההלכה. אז אבא ונתחיל. כתב העת המגיד, מחשובי כתבי העת, מראשוני כתבי העת היהודים העולמיים במאה ה-19, והעורך אליעזר ליפמן זילברמן בשנת 1861 יזם, הוא היה בין היוזמים של פרויקט נוסף, וזה הוצאת מקיצי נרדמים, פרויקט השכלתי מודרני שבו מתאגדים אנשים ומוציאים לאור כתבים של רבנים שחיו ואנשי רוח יהודיים שחיו בדורות קודמים. והמידע הזה, היות וכתב העת הזה הגיע גם לעיראק כמעט מראשיתו, המידע הזה הגיע לחכם צעיר שהיה אז פחות מבין 20, שלמה בכור חוסין, שמאחד מאבותיו במאה הקודמת, הרב סדקה חוסין, היה מהמחדשים של הרבנות בעיראק, והוא כותב, אתם, זה קצת מטושטש פה, אבל אני אקריא לכם שהעורך כותב, שמחנו לשמוע כי עוד טרם הגיעו דברינו בגיליון 45 לאחינו בבבל, התעוררו מעצמם לדבר הטוב בנוגע לחברה הנ"ל, כאשר עיני הקורא תחזנה מישרים בדברי המכתב המובא למטה. ומה קורה? אותו רב בן כמעט 20 יזם פנייה מבגדד לליק, והוא כותב בערב ראש השנה תפריש כף ג' שזה הסתיו של 1862, המכתב העיתי של האדון מעלת כבוד תורתו הגיע אל ארצנו, היינו העיתון, וראינו בו שנתייסד אצלכם חברה נכבדה נקראת בשם מקיצי נרדמים, שרוצים להדפיס ולהוציא לאור ספרים כתבי יד יקרים מקדמוננו אשר לא ראו אור הדפוס מעולם, ולהפיצם בקרב ישראל. ובקוראנו המכתב העיתי המגיד על זה, ססנו ושמחנו כעל כל הון על הדבר הגדול הזה, שבזה העניין תתרבה התורה בישראל, ובוודאי מי שחלק לו השם בבינה יחפוץ להתחבר על החברה הנזכרת, הן מצד שזה למצווה רבה תחשב להיכלל עם עושה מצווה להוציא לאור חידושי תורה הנעלמים, הן מצד תועלתו כידועה. והצעיר המשכיל והנבון הזה כבר ביוזמתו, בלי לחכות לעורך באירופה, פנה לכמה מבכירי הרבנים וקיבל מהם דמי מינוי להיות שותפים בחברת מקיצי נרדמים,
וכאן יש לנו רשימה לדוגמה של האנשים שהוא כבר הספיק לאסוף בכמה חודשים, החכם השלם, הדיין המצוין, הרב ססון אליהו, שהוא מדייני הקהילה, החכם השלם והקולט דוד מאיר יוסף ניסים, שזה הדוד מצד אמו של הרב יוסף חיים, הרב הכולל המפורסם חכם רבי יוסף חיים, שזה הבן איש חי, החכם השלם אברהם יהושע, חכם אליעזר, שבהמשך יהיה גם הוא דיין, וגם כמה אנשים אחרים, הסניור יצחק לורי אשכנזי, ואחד מהגבירים של הקהילה, והוא מוסיף בסוף, אם יוכשר בעיניך שיש סוכן לאסיפת חתומים, כלומר לגייס עוד אנשים, תודיע זאת במגיד, ואכן העורך שמח עליו לעניין זה, ואותו צעיר שהוא כמעט בן 20 הפך להיות הסוכן של חברת מקיצי נרדמים בבגדד, והחתים עם הזמן עוד כמה עשרות חכמים ונכבדים מהקהילה. עכשיו זאת צריך לדעת שבאירופה המהלך הזה של מקיצי נרדמים עורר התנגדות בקרב חלק מהרבנים האורתודוקסים הפרוטו-חרדיים, כי החברה הזאת התנהלה על בסיס כתבי יד וקריאה והערות ביקורתיות של התוכן, דבר שלא מצא חן בעיני חלק מהרבנים. אבל בהמשך אותו רב עושים, מה הוא הודיע? הוא פרסם הודעה ב-1872, הוא פרסם הודעה שהוא אומר כך, בשבטי ישראל הודיע הנאמנה שאנוכי החתומת ההקימותי לי פה בבגדד, במדינת בבל יכוננה עליון אמן, בית מסחר לספרי עברית שונים. עכשיו זה לא ספרות תורנית, זה ספרים בעברית. מה שנתפס באירופה בעברית, הוא רוצה לייבא והוא להפיץ את זה בעיראק. הן ספרי תנ״ך וחומשים, הן ספרי תפילה ומחזורים, הן ספרי מידות ומוסר, הן ספרי חוכמה וקורות הימים, היסטוריה, הגות, הן ספרי תלמוד ומפרשיו ופסקי דינים, וכך הוא הפך לסוכן תרבותי שיצר או העצים קשר שממילא היה קיים בין יהודים למדנים ומשכילים בבגדד ובין הוצאות לאור וכל מיני דברים שהתפרסמו באירופה. וכך אנחנו מוצאים כעבור כמה שנים את הרב עבדאללה סומך, מגדולי חכמי עיראק בעת החדשה, מייסד בית המדרש לרבנים ששם התחנכו, בית זילחה, ששם למדו עשרות אם לא מאות רבנים של במשך המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, ובדיון שהוא מנהל עם בן אחותו יחזקאל גבאי שהיה גר בהודו וכל הזמן התכתב עם הדוד שלו בענייני הלכה ויהדות, והוא נשאל איזו שאלה למדנית פרשנית, ותוך כדי כך כותב הרב עבדאללה סומך, בא לידינו ספר אחד שנתפס מקרוב ושמו דקדוקי סופרים, והוא לרב רבנו כבוד מורנו הרב רבי רפאל נתן נטע בן מורנו הרב רבי שלמה זלקינד, שהוא עודנו בחיים באשכנז, השם יאריך ימיו ושנותיו, שזכה ונכנס לבית עקד הספרים של מלכות ביירן, שזה בוואריה, המונח בעיר מינכן, ומצא שם מציאה גדולה, תלמוד בבלי כתיבת יד, משנת קופנון האלף השישי, שזה 1890. עכשיו, כתב היד הזה הוא כתב יד מכונן עד היום בחקר היסטורי ופילולוגי של התלמוד. ישב אותו מלומד באירופה ועבר עמוד עמוד על כתב היד והשווה בין הנוסח שבכתב היד הזה לבין הנוסח שבדפוס, והלנה ומצא המון שינויים. וכמו כן הוא גם עבר אותו מלומד על כל ספרי הראשונים של חכמי התלמוד בימי הביניים והשווה את הגרסאות, זה עבודה למדנית סופר חשובה.
והנה הכרך שבו מדבר מחברנו הרב עבדאללה שאומר יצא לאור ב-1870 כי זאת הייתה עבודה בהמשכים, והנה בשנת 1879, זמן לא רב אחר כך, הרב עבדאללה סומר כבר לומד תלמוד תוך השוואה לכתב יד מינכן. והוא אומר, יש בו כמה נוסחאות משונות, כלומר שונות מהנוסחאות התלמוד המצוי בידינו בדפוס, ויש הרבה סוגיות שהן תמועות, וכפי הנוסחה של אותו תלמוד כתב יד, יתפרשו בנקל. למה? כי אם נניח שהחכמים שחיו בדורות קודמים, הם הרי לא עבדו לפי הדפוס. מי שהוציא לאור את התלמוד בדפוס, מה הוא עשה? לקח כל מיני כתבי יד, והשתנה להוציא מהדורה הטובה ביותר שהוא יכל, אבל כתב יד מנחה הוא לא הכיר, וזה כתב יד עתיק ושלם, הוא מאוד מדויק, אז אומר הרב סומך, כאשר באים ללמוד גמרא, פעמים רבות ניסיון להבין את ההיגיון שבסוגיה ולראות שזה בלי סתירות, והניסיון הזה מאוד מוקשה, אבל אם אנחנו נניח שאנחנו יכולים לעבוד לפי כתב היד, פתאום הרבה דברים יתבהרו כדברים סבירים ומתקבלים על הדעת, ולאור זה ממשיך הרב סומך, הוא מסביר ליחזקאל גבאי בהודו איך לפרש את הסוגיה שהוא משתדל לפרש. עכשיו יש לדעת שזה לא דבר מובן מאליו, שרב ומלומד בולט לא במאה ה-19 ולא עכשיו במאה ה-20, יש היום בישיבות מחלוקות עצומות האם שהתלמידים ילמדו לפי כתבי יד. זה לא כל כך דבר פשוט, כי הכתב יד ברגע מערער כביכול על הדיוק והנכונות של התלמוד שבידינו, ואם מתחילים לערער על זה, מי יודע איך הדברים יסתיימו. והנה נראה מה כתב הפרופסור יעקב שפיגל, שחקר כל מיני דברים ביצירה התורנית והדפוס בעת החדשה על העניין הזה עצמו. והוא כותב, בליטא, גליציה ובשאר המקומות שבהם התנגדו הלומדים לכל דרך חיצונית, המשיכו ללמוד במתכונת הישנה ללא התחשבות בדרישות החדשות שהחלו לנשוב בעולם המדע, נמצא כי אי שימוש בספר, דקדוקי סופרים, הוא לא רק גורם למדני גרידה. זה לא שהם לא הכירו את הספר או היה קשה להם להשיג אותו, לא. יש כאן למעשה התנגדות עקרונית לשינוי שיטת הלימוד, במיוחד כאשר השינוי בא על ידי גורמים חיצוניים שאינם מזוהים עם היהדות המסורתית. העובדה שהספר אומץ על ידי העוסקים בחוכמת ישראל מאפשר להבין מה טעם לדחייתו על ידי חוגי הישיבות. אבל מי לא דחה אותו? הרב עבדאללה סומך. הרב עבדאללה סומך לא ראה את עצמו שהוא צריך להיכנס למשבצת מסוימת שהייתה מקובעת במזרח אירופה או במקום אחר. הוא אמר, אם הספר הזה מביא דבר אמת וחושף בפניי כתב יד של ספר עתיק, מדוע לא להיעזר בו? והוא לא היה במובן הזה מקובע בסדרי הלימוד, והוא לא התנגד להכנסת שינויים על בסיס בעצם פעילות מחקרית פילולוגית. טוב, עכשיו אני רוצה לעבור, אם כבר דיברנו על היחס להשכלה ופעילות מחקרית מודרנית, אני רוצה לעבור איתכם על קטעים נבחרים מתוך הרצאה או שיעור או דרשה שנעשה הרב יוסף חיים מבגדד. הרב יוסף חיים מבגדד מוסכם וכנראה גם אובייקטיבית זה נכון, היה גדול חכמי בגדד בעת החדשה, נולד ב-1835, נפטר ב-1909, מהרבה בחינות פטירתו זה סוף עידן בעולם התורני בעיראק. והוא ב-1903, הוא לא נער ב-1903, אוקיי? הוא כבר ב-1909 הוא נפטר, הוא לא חסר ניסיון חיים, הוא לא חסר, אוקיי?
עושים חנוכת הבית למבנה חדש של בית ספר אליאנס בבגדד. הרב יוסף חיים היה עד ליומו האחרון, כך אומר ידידי פרופסור ירון הראל שחקר, הוא היה נשיא הכבוד של הוועד למען האליאנס בבגדד. ובאותה הזדמנות שחנכו את המבנה החדש, הזמינו אותו לארצות, וכך, אוקיי? רק כדי שתבינו, כתוב למעלה לחינוך, בית מדרש תלמוד תורה, שלא תבינו שאולי זה איזה ישיבה, לא. ולמה אני הבאתי לכם כבר מהסוף, והנה כל מיני התועלויות, הוא דיבר מקודם על המעלות של הבית ספר הזה, כל מיני התועלויות האלה אשר רמזנו בכתוב הנזכר תילות להם נמצאו בבית המדרש החדש הזה, ואני מדלג שורה, על כן צריך להחזיק טובה וברכה לחברת כל ישראל חברים אשר בעיר המלוכה פריז שסייעו ביסוד בית המדרש הזה בקניין המקום ובניינו וגם הם מסייעים בקיומו מכאן ולהבא. כלומר הרב יוסף חיים באופן עקבי או כמו כן הרוב הגדול של חכמי בגדד במאה ה-19 וראשית המאה ה-20 רואה בעין יפה את הפעילות של כל ישראל חברים. בסוף הדרשה באיזה מקום הוא אומר אבל היה ראוי שהם יקפידו קצת יותר שהתלמידים יגידו ברכות ויתפללו מנחה וכן הלאה, אבל לא בגלל זה הוא נסוג מתמיכתו. והנה כמה קטעים שהוא מנסה להסביר למה זה רעיון טוב לכתחילה, לא בגלל חוסר ברירה, שיהיה מוסד יהודי שמשלב לימודים יהודיים עם לימודים כלליים. ואחת הראיות שהוא מביא זה תשובה של הרב חי גאון. הרב חי גאון חי בבגדד איזה אלף שנה קודם, ו רב אחר, לא מעיראק, הרב ישראל משה חזן, הגיע להיות באמצע המאה ה-19 רב באלכסנדריה, והוא מספר שהוא הלך לקהיר וחיפש שם בגנוזות, והוא מצא כתב יד, זה איזה 50 שנה לפני סולומון שכטר, הוא מצא שם בגניזה כתב יד עתיק של ספר העיתים לרבי יהודה אלברצלוני, ובספר הזה יש ציטוט של תשובה מהרב חי גאון. התשובה הזאת לא הייתה מוכרת כלל וכלל, אבל הרב ישראל משה חזן לא הייתה לו כל סיבה לפקפק שדבר שהוא מוצא בגניזה איננו אותנטי, זאת אומרת תשובה אותנטית. וכך גם הרב יוסף חיים שקרא את התשובה הזאת אומר וואלה אפשר להתבסס על התשובה הזאת. ומה כתוב שם? עכשיו שימו לב, זה הוא כותב את זה בבגדד, אבל בערך בשנת 1000 לספירה. מותר ללמד תינוקות של בית הכנסת שלומדים בכותב אגב לימוד התורה כתב ערבי וחשבונות. עכשיו היהודים בימי הביניים כתבו ערבית אבל עם אותיות עבריות, וכאן רוצים ללמד אותם ערבית באותיות ערביות וחשבונות, אבל שלא אם התורה אינו נכון. צריך שהלימודים יהיו משולבים, לא שהתלמידים יחשבו שהתורה זה דבר אחד והשכלה זה דבר אחר. והתינוקות של גויים לילדם שבבית הכנסת, או יש גם הורים מוסלמים בעיראק בשנת תחת השלטון העבאסי, שגם הם רוצים שהילדים שלהם ילמדו, והם רוצים לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר יהודי. אגב, כך היה גם בהמון סניפים של האליאנס, גם בירושלים. ההורים הלא יהודים רצו השכלה טובה, והם, דרך אגב זה היה גם להפך, יהודים שלחו את הילדים לבתי ספר נוצרים, כי שם הייתה רמה גבוהה. אז גם בעיראק, בבבל, בתקופה העבאסית היה כך. ואז הוא אומר, התינוקות של גויים ילמדם שם בבית הכנסת, כל שיכול לדחותם דוחים, ואם חוששים לתרעומת, אין דוחים, מפני דרכי שלום. זה לא בדיוק העדיפות הראשונה שלנו, שבבית ספר שלנו יהיו גם ילדים מוסלמים, אבל
אם אנחנו רואים שזה יוביל למתחים, אוקיי, אז אנחנו יכולים לתאר לעצמנו בבגדד, בערך בשנת 980 לספירה, יושבים ילדים יהודים ולומדים תורה ולומדים כתב ערבי וחשבון, ויחד איתם יושבים כל מיני ילדים אחרים, וגם לומדים כולם שם בבית הכנסת. עכשיו אומר הרב יוסף חיים, מה אנחנו יכולים ללמוד היום, אוקיי, בראשית המאה ה-20, זה ב-1903, מה אנחנו יכולים ללמוד מהתשובה הזאת של רבי גאון? נמצאנו למדים, כי רבנו היי גאון ז"ל הסכים ללמד את הילדים עם לימוד התורה, עוד לימוד אחר של לשון הערבי וחשבונות וכיוצא. אז עכשיו הוא מנסה לשים את ההיתר הזה בקונטקסט מהחיים. מה היה יכול להיות הקונטקסט? כמה דברים אנו למדים מדבריו של הגאון הגדול בענקים? ומכללם הוא שהתיר ללמד לשון הערבי עם לימוד התורה. עכשיו, אם אלו השואלים אותו היה לשונם פרסי או לשון אחר, כי הגאונים קיבלו שאלות מכל העולם היהודי, אז אולי כתבו אליו יהודים מפרס. נמצא התיר ללמד לשון ערבי שאינו לשונם. יפה. ואם אלו השואלים אותו לשונם ערבי, מה צריך להם ללמוד? לכאורה, למה צריך ללמוד ערבית למי שכבר יודע ערבית, אבל הרב יוסף חיים ידע את התשובה היטב. מוכרח, די רוצים ללמוד לשון ערבית סח, יעני פוסחה. הילדים מדברים בבית ערבית מדוברת, אבל כדי ללמוד את השפה הערבית האמיתית, צריך ללמוד את השפה הספרותית, וזה מה שרוצים עכשיו ללמד אותם. ותיר להם ללמוד אותו עם לימוד דברי תורה, שמה מינה דברים החיצונים שצריך האדם ללמוד אותם, התירו הגאון ללמדם עם דברי תורה. ועכשיו הוא מביא דוגמה למה הדבר הזה באמת ראוי. כאשר אנחנו רואים פה בעירנו יכוננה עליון אמן, כלומר בבגדד עכשיו, די לשון המדינה היא לשון ערבי, אך אם בני עמנו מדברים ערבית צח ומתוקן, יש להם דיאלקט מסוים, ויזדמן שהנוכרי מדבר דברים בלשון ערבי לפני היהודי, ויש כמה מילות שאין היהודי יודע ומבין משמעותם, למה? אם הוא אדם משכיל, ערבי משכיל, הוא משלב בשיחתו גם מילים מערבית הספרותית הפוסחה, והיהודים לא מבינים את זה, הם מנותקים מעולם ערבי. התרבותי הגבוה של השפה הערבית. אמרונה, היש חיסרון יותר מזה שהאדם אינו מכיר את לשונו ויודעו? עכשיו, מה זה לשונו? ערבית. אומר הרב יוסף חיים, הלשון של האדם היהודי הגר בבגדד זה ערבית. אם מישהו חי בבגדד, ראוי שהוא ידע ערבית ספרותית, אם הוא לא יודע את זה, זה חיסרון תרבותי וראוי, ולכן הוא אומר, זה בעצם מה שהתיר הרב הגאון, ולכן אנחנו בימינו בוודאי יכולים ללכת בכיוון הזה. דבר נוסף שהוא מביא, בעד, למה זה טוב שיהיה באותו מוסד לימודים כלליים ולימודים יהודיים, אומר, על זה רמה זה כתוב, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. מאיפה זה מופיע הפסוק? משיר השירים. עכשיו שיר השירים, להזכירכם, זה סיפור אהבה, אבל כנראה שזה נכנס לתנ"ך בגלל שזה נתפס כבר בימי קדם כמשל לקשר האהבה שבין האל ועם ישראל, כאשר בהעמדה הזאת עם ישראל זה הבחורה, האישה, והקדוש ברוך הוא זה הגבר, והאישה אומרת, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. האל, לפי הפירוש המטאפורי, מחבק אותי את עם ישראל. והוא, עכשיו, הוא נשען פה על קבלה, אבל בלי צורך להיכנס לקבלה, שגם אני לא מבין בזה, אבל את הפרש שהוא אומר כאן אפשר להבין, העולם רמוז באות וו, שמספרו שישה,
והעולם הוא שש קצוות, שהם מעלה, מטה וארבע רוחות. זה המרחב שאנחנו נמצאים בתוכו. אז הוו מסמל את מה? את המרחב שאנחנו חיים בתוכו. ויש עוד טעמים אחרים ברמיזת עולם הזה בעוד וו. אם תהיו מקובלים, תדעו, אם לא, אמרתי לכם. וידוע, עסק התורה נקרא ימין, שהוא חזק ומיומן. ועסק דרך ארץ, במקרה הזה דרך ארץ, לימודים כלליים, שהוא השייך לעולם הזה, שלומדים על כל מיני דברים בעולם שאנחנו חיים בו, נקרא שמאל, שהוא יד כאה, זה פחות חזק. ולזה אומר, אחרי שהבנו שהימין זה לימודים תורניים והשמאל לימודים כלליים, שמאלו תחת לראשי, רצונו לומר, שמאל וו, שמאלו זה שמאל פלוס האות וו, שהוא עסק דרך ארץ תחת לראשי שיהיה עוסק בו. וגם עוד, וימינו קרי בימין וו, שהוא עסק התורה תחבקני, שיעסוק בו בזמן שאני עוסק בדרך ארץ, שאחוז בזה ובזה, ביחד בזמן אחד, כי אדם רואה סימן יפה בלימודו באופן זה. אז שיר השירים תומך ברעיון שבאופן משולב נלמד או ילמד הילד בבית ספר יהודי גם לימודים כלליים וגם לימודים תורניים. אבל אם תחשבו על השימוש שהוא עושה בפסוק, יש פה לטעמי מהלך מעניין, כי בעצם יוצא ששני סוגי הלימוד האלה הם החיבוק שהאל מחבק את עם ישראל, כמו שעם ישראל מתוודע ומכיר את האל דרך הלימודים התורניים, כך הוא יכול להכיר ולהגיש מחובק וקשור לאל על ידי הלימודים הכלליים. הוא כבר אמרו ההוגים שיש, כן, שני ספרים נפתחים, אחד זה הספר של הגילוי השמימי, ואחד זה הספר של הטבע, כי האל מתגלה בטבע ובמציאות העולמית הזאת, ויש כאן מטאפורה חזקה שמתארת את הלימודים הכלליים והתורניים כשתי פנים של החיבור והקשר בין האדם היהודי והאל. אוקיי, יוצא ש... הרב יוסף חיים לא רק אומר, או לא בעיקר אומר, שלימודים כלליים צריך או ראוי ללמוד אותם כדי להתעשר, להתפרנס, להתקדם בעולם, הוא גם רואה את זה כדבר ראוי עקרונית מבחינת השקפה לכתחילה. אוקיי, אז עד כאן שתי פנים של שני חכמים בולטים, הרב עבדאללה סומך והרב עם היחס שלו ללימוד והכתבי יד, וחכמי עיראק אשר משותפים מקיצי נרדמים, וכן הרב יוסף חיים שתומך באופן חיובי ולכתחילה בשילוב של לימודים כלליים ולימודים תורניים, ותומך את יסודותיו בתשובה של הרב הייגאון. אוקיי, במובן הזה שאני אמרתי חזות שמרנית, אוקיי, חזות שמרנית, אבל צריך להבדיל בין שמרנות וריאקציוניות. ריאקציוניות זה שאני מתנגד ושולל דבר שעכשיו בא. שמרנות זה פירוש אני ממשיך בדרך, או אני רוצה להמשיך בדרך שסללו לי קודמיי, אבל אם אנחנו חושבים מהי הדרך שסללו גדולי חכמי המזרח והספרדים, אנחנו נראה שהרב סעדיה גאון כבר בא ולמד פילוסופיה כללית של זמנו, ותרגם את התורה לערבית, וכתב ספר פילוסופי יהודי, אמונות ודעות, וכן הלאה, שאר החכמים של אותם דורות לא חשבו שיש איזה בעיה להיות מיומן הן בלימודים כלליים אנושיים והן בלימודים יהודיים, והם ראו בזה
דבר ראוי לכתחילה, אז דווקא מישהו שמרן ולא ריאקציוני יכול להגיד, אוקיי, יכול להיות שעד כה, משך כמה מאות שנים, קצת הזנחנו מעיראק את הלימודים הכלליים, אבל עכשיו שזה מזדמן לנו ויש לנו את זה בבית ספר, כך זאת בערך ממש הדרך של אבות אבותינו, ואנחנו יכולים בכיף להמשיך בדרך זאת. עכשיו אני רוצה לעבור לענייני הלכה. הרב יעקב יוסף הרופא, שהוא עוד מדור קודם לרב יוסף חיים, ואפילו לפני הרב עבדאללה סומך, הוא נפטר ב-1851, כותב על הגישה ההלכתית הסטנדרטית הנורמטיבית של חכמי בגדד. והוא כותב, פה קהילת קודש בגדד יכוננה עליון אמן, בתרי דמרן הקדוש מורנו רב יוסף קרו גרירן, אנחנו הולכים אחרי מורנו הקדוש הרב יוסף קרו, בין בדיני איסור בין בדיני ממונות, ולא אמרינן קימלי הפך סברת מרן. אף אחד, אם יש דעה ברורה של הרב יוסף קרו, לא יכול לקום מישהו ולהגיד, אבל אני קימלי מקובלת עליי הגישה של הרב X או הגישה של הרב Y. לא, הרב יוסף קרו, זאת גישה מנצחת ואנחנו הולכים על פי שיטתו. כי אם בקצת עניינים שפשט המנהג כדעת מורם הרב משה איסרליש וזולתו, ובדיני גיטים וקידושים נוהגים להחמיר. אני בדלג שורה, דאנן, אנחנו יתמי דיתמי, מי אנחנו, מה אנחנו, מה אנחנו באמת יכולים להבין, נקטינן להחמיר בעניינים של גירושים, נישואים, שזה קשור בענייני אשת איש וכולי, נקטינן להחמיר ככל הסברות, להפוקי נפשן מבוגן, להוציא את עצמנו ממחלוקת, אנחנו לא חולקים על אף אחד, מקבלים את כל הדעות. וכן קיבלנו ממורנו ורבנו, הרב הגדול, סבא דה משפטים, הרב משה חיים, הסבא של הרב יוסף חיים. לפי זה, כאילו, לא הייתה צריכה להיות שום מחלוקת בין יהודי עיראק. מה הם רצו? כולו מהרב עובדיה יוסף, שבא ואמר, כולם צריכים ללכת לפי מרן, הרב יוסף קארו. הרי כתוב פה שהם בעצמם הולכים לפי הרב יוסף קארו, אז מה הביג דיל? אוקיי, אז עכשיו אנחנו נראה שזה נכון מה שאמרתי ברמה הצהרתית, וזה נכון בלא מעט מקרים שברירת המחדל זה ללכת לפי הרב יוסף קארו, אבל בערבון מוגבל. ב-1877 היהודים או הרבנים וראשי הקהילה בבגדד קיבלו תקנה, והתקנה הזאת התייחסה למצב של גברים אשר אנשים באו לחתונה עם נדוניה, והנדוניה הזאת הייתה אמורה להיות בעצם מופקדת לטובת האישה, היא קיימת על הגברים, לא יעשו בזה שימוש חופשי, והגברים בלחצים שונים ובשכנועים שונים ובתואנות שונות בעצם לקחו את הנדוניות ומחרו את זה. והתופעה הפכה לתופעה נרחבת, והחליטו, התאספו חכמי עיראק וראשי הקהילה בבגדד והחליטו, עד כאן אנחנו חייבים להפסיק את זה, זה פוגע בזכויות של אנשים שהגברים ככה מתחמנים אותם ובעצם לוקחים מהם את ה... כסף הזה. ואחרי שהם הסבירו מה הם החליטו לעשות, והם אומרים כך, בתוקף התקנה הזאת כחומר חרם, זה כאילו כמו חרם, וכתוקף התקנות וההסכמות הנהוגות בישראל, ואף אומנם שיפך ממה שפסק מרן זר, הרעיון הזה שאם הבעל לקח את כספי האישה בנדוניה ומחר את זה, יש לאישה עכשיו מה לעשות מבחינה משפטית, לפי הרב, לפי השולחן ערוך, אין לאישה הזאת מה לעשות, מה שהבעל מחר מחור, ובפרט אם הוא אומר, רגע, שאלתי אותה והיא הסכימה. הם עכשיו עושים תקנה, הפך השולחן ערוך, במוצר, למה?
אם כל זאת קיבלנו עלינו ועל זרענו אחרינו כהלכה למשה מסיני, ולא יוכל שום אדם, הן עשיר, הן בינוני, הן עני, לפצות פה ולצפצף כנגד התקנה הזאת, כי היא לתועלת או לטובת בני עמנו. אנחנו החלטנו לעשות תקנה 180 מעלות נגד השולחן ערוך, כי ראינו שיש צורך חברתי ללכת במהלך הזה. אז אם כך, הפסיקה כמו מרן, היא פסיקה כמרן, אלא אם כן מתעורר צורך, והחכמים לפי שיקול דעתם מחליטים שהם יכולים לפסוק אחרת. עכשיו, עוד מעט אני אציג לכם דיון שהיה בין הרב עבדאללה סומך לבין הרב אליהו מני. הרב אליהו מני, תלמיד חבר של הרב סומך, שהיה צעיר ממנו בחמש שנים, עלה ארצה והיה בחברון, ובהזדמנות מסוימת הוא נסע להודו. הוא ביקר שם, למה? כדי לגייס תרומות לקהילת חברון. ביותו שם הוא פסק איזו פסיקה בענייני הלכות שבת. בן אחותו, אותו יחזקאל גבאי של הרב סומך, אמר, רגע, זה לא מה שזכור לי מהלכות שבת שאני למדתי בצעירותי. והוא כתב לרב סומך, מה פה קורה פה? הרב סומך, כפי שתכף נראה, עונה לו ואומר, אדוני, במקרה בדרכו חזרה הביתה מהודו, הרב אליהו מני קפץ לבקר אותי, אוקיי? היו אוניות קיטור שעבדו על הקו והגיעו לבסרה, אוקיי? ומשם, אז הוא קפץ לבקר ביקור מולדת בבגדד, ודנתי איתו בדיוק בנושא הזה, ועכשיו הוא יגיד בהמשך, אני אסביר לכם מה הייתה, מה קרה. על כל פנים, כדי להבין את הדיון, צריך לדעת שעל פי הלכות שבת, העולם מתחלק באופן מקורי בדין תורה. עכשיו, כשאני אומר דין תורה, זה תמיד פירוש איך חז"ל בתקופת המשנה והתלמוד הבינו את התורה, אוקיי? אז דין תורה זה שהעולם מיושב, מתחלק לשתי רשויות, רשות היחיד ורשות הרבים. רשות היחיד זה כמו בבית שלכם. רשות הרבים זה שטח ציבורי שמסתובבים שם כל מיני אנשים. לפי המסורת הפסיקה הספרדית, ברגע שמדובר על איזשהו שטח שמסתובבים שם בחוץ הרבה אנשים וזה יותר רחב משמונה מטר, זה רשות הרבים דאורייתא אורגינל. לפי המסורת שהתקבלה באשכנז, צריך תנאי אחד נוסף, חוץ מזה שזה רוחב 8 מטר, וזה שעוברים שם כל יום רבים. היינו 600,000 בני אדם. עכשיו, ברגע שאני הוספתי את התנאי הזה, המקומות בעולם, גם בימינו, שזה ממש רשות הרבים דאורייתא, זה הצטמצם באופן דרסטי. ברגע שאני אלך לפי הפסיקה הספרדית הקלאסית, כל מקום שהוא יותר, שטח ציבורי יותר רחב משמונה מטר, אז כמעט כל רחוב בכל מושב בישראל עונה על ההגדרה הזאת. ברגע שמדובר על רשות הרבים דאורייתא, אסור להביא ולהכניס משם לרשות היחיד או מרשות היחיד לשם, ואסור אפילו לקחת את החפץ הזה וללכת יותר מ4 מטר ברשות הרבים. כל מי שעושה את זה עבר על איסור תורה, כאילו הדליק אש. באו חז"ל, שאמרו, זה הדין דאורייתא, אבל אנחנו קובעים ששטחים אורבניים, שאולי הם לא רחובות רחבים, אבל זה לא הבית של בני אדם, אנחנו רוצים שאנשים יתייחסו לשטח הציבורי הזה אחרת, והם קבעו שזה נחשב כרשות הרבים דרבנן, וצריך שם להתנהג כאילו זה רשות הרבים דאורייתא, אבל יש קאץ', תנאי,
רשות הרבים הזה, דרבנן, ניתן להחזיר אותו לסטטוס האורגינלי, שזה רק רשות היחיד, על ידי דבר למשל שנקרא עירוב. כל מקום במדינת ישראל כיום, במועצה הדתית, דואגת להקיף את זה במין גבול סמלי כזה, ועל ידי זה, זה פתאום רשות היחיד. ואפשר גם להיעזר בגויים, להעביר שם כל מיני דברים, אבל זה רק בתנאי שזה לא רשות הרבים האמיתי, אורגינל דאורייתא. אוקיי. אז הנה עוד שאלת מי, כותב הרב סומך לגבי, ליחזקאל גבי, אתה שאלת אותי על הפסיקה הזאת שפסק הרב מני כשהוא היה בבומביי. והוא התיר את ההוצאה וההכנסה לידי גוי, הוא התיר ליהודים לקחת דברים בשטחים הציבוריים על ידי משרתים גויים שלהם, והתיר לשב בפלקי על ידי גוי. פלקי זה מין כיסא הפריון כזה, אולי רואים את זה בסרטים, שיש שתי מוטות בצדדים, באמצע יש מין ארגז כזה או כיסא, שם יושב האדם החשוב, באים כמה גברתנים, מרימים את זה באוויר והולכים עם זה לכל מקום. ואמצעי התחבורה הזה היה קיים גם בבומביי, והרב מני התיר ליהודים לנסוע בדבר הזה בשבת על ידי גברתנים גויים שמעבירים אותם ממקום למקום. איך זה יכול להיות? שואל גבי, והרב סומך אומר, אתה יודע מה? באמת זה לא יכול להיות, כי זה נגד הפסיקה של רב יוסף קארו. הפסיקה של רב יוסף קארו, ברגע שמקום יותר רחב מ8 מטר, זה רשות הרבים דאורייתא, וכל הפטנטים האלה לא יעזרו. אז איך הרב מני התיר את זה? אז הוא אומר, רגע, שאלתי את הרב מני, אוקיי, ולמטה כתוב, שאלנו אותו, אם כנים הדברים ששמענו על ידי מורי ורבי, הוא מדבר אליו בכבוד, הוא העריך מאוד את הרב מני, שהתרת הפלקי על ידי גוי, וגם הוצאה והכנסה מרשות היחיד לשטחים הציבוריים על ידי גוי, ואז הוא אומר, כן, הרב מני אומר, כן, אני ככה פסקתי, כי מצאתי איזה תשובה, ואיזה רב אחד, לא כל כך בולט, הרב פרדו, והוא ככה פסק באלכסנדריה, אז אני ככה פסקתי בבומביי. ואז הרב סומך אומר לו, אדוני, אני מכיר, אתה בן אדם רציני, אתה פוסק רציני, איך אתה מסתמך על אותו רב פרדו נגד השולחן ערוך, נגד הפסיקה הסטנדרטית שכל החכמים אחרי השולחן ערוך אמר שלפי דעת הרב קארו זה אסור. ועכשיו בא הרב מני והוא אומר, ששוב אדוני אומר לי, אתה חושב שאני לא יודע את הדבר הזה? אתה חושב שאני לא יודע מה זה הפסיקה מיינסטרים הספרדית? שהשטחים בבומביי אמורים להיחשב רשות הרבים דאורייתא, אני יודע את כל זה, אבל תשמע דברי ותודה שהאמת איתי. אני הייתי בבומביי, לא אתה. אני אגיד לך שראיתי אנשי בומביי, לכל אחד ואחד יש שמסה. מה זה שמסה? פרסול. אחת להגן עליהם מפני השמש, ששם אינם יכולים ללכת בדרכים ולא שמסה אפילו רגע אחד. ונוסעים שמסה בשבת ומעבירים אותה 400 ברשות הרבים. הם מסתובבים ברחובות בומביי, כל אחד מיהודי הקהילה והגברות של הקהילה, והם יוצאים לבית הכנסת בשבת או לביקור משפחה, מסתובבים עם פרסול. גם מניחים בחיקם כלי של טוטנט, שזה טבק הרחה. אבל אסור להעביר דברים ברשות הרבים בשבת, ומטפחת, וזהו לכל הסברות אסור. עכשיו, הערה. נכון שבבומביי זה מאוד חם. יודעי דבר אומרים שגם בבגדד זה מאוד חם בקיץ. הטמפרטורה יכולה להגיע ל-50 פלוס מעלות בצל בבומביי. אף אחד לא ראה את יהודי עיראק במאה ה-19 מסתובבים עם פרסול. מה קרה? אף אחד לא ראה את יהודי בגדד מסתובבים עם
טבק הרחה בחוצות בגדד. אף אחד לא ראה אותם, גם הולכים עם מטפחת בדש הז'קט שלהם. עכשיו כמובן למה? הם לא לבשו ז'קט. הם לבשו סוג של גלימה כזאת. אבל יהודי עיראק שהגיעו להודו, הם לא באו להודו כדי להיות נייטיבס. הם רצו להשתייך לקבוצת האליט החברתית בהודו, שזה מי? האנגלים. האנגלים. כדי להראות את עדינותם ואצילותם, הם לא כמו הנייטיבס, לא יכולים להסתובב בשמש בקיץ בלי פרסול. וכמובן מחזיקים טבק הרחה והולכים עם ז'קט, ובז'קט יש בכיס מטפחת. אז אומר בעצם הרב מני, אני הייתי שם, כולם מתלבשים ומתנהגים כמו ג'נטלמנים אנגליים, וזה נכון, תראו תמונות. זה כך היה בהודו. ואם נאמר, עכשיו חוזר הרב מני לעניינים הלכתיים, שהדרכים בבומבי הם רשות הרבים, כפי שהיה צריך לפסוק לפי המיינסטרים של השולחן ערוך, עוברים יהודי בומבי בידיים באופן אקטיבי על איסור סקילה, זה איסור דאורייטה. אם זה רשות הרבים דאורייטה, זה איסור דאורייטה. ועל כן שמחתי על הרב פרדו ועל מנהג פרנקיה אירופה, והתרתי להם הפלקי, והוצאה והכנסה על ידי גוי. אם לומר את הדרכים עם קרמלית, זה רק רשות הרבים. לרבנן, הרי זה מותר. לקרמלית יש פתרונות. אם זה רשות הרבים דאורייתא, אין פתרון הלכתי. הוא אומר, האנשים היהודים יוצאי עיראק בהודו, הם לא עומדים עכשיו להפסיק להיות אנגלים. זה נתון. זה בסיס. הם רוצים להיות גם יהודים, הם רוצים לבוא לבית כנסת, הם רוצים להיות מסורתיים, אבל הם לא יפסיקו להיות אנגלים. פסיקה שתתנה את היותם בסטטוס הלכתי ראוי בכך שהם יפסיקו את זה, זה non-starter, זה לא מתחיל בכלל. אומר, ולכן אני אומר לעצמי, אמרתי לעצמי, מה עכשיו אני יכול להציע? אני עכשיו אגיד לכם, אתם יודעים, כולכם עוברי עבירה כל שבת על איסורים דאורייתא חמורים. מה הם יגידו? אם כך, חבל על הזמן שאני אתאמץ לקיים את המסורת, כי זה אבוד לי מראש. כמו כן, על ידי פסיקה כזאת, אני בעצם הגדרתי את הסטטוס שלהם בעיני האל. לעומת זאת, אם אני הולך לפסיקה שהיא מאוד שולית, ובעצם היא פסיקה אירופאית, אבל היא מאוד שולית במסורת הספרדית, אני מרוויח כפול. קודם כל, יש לי פתרונות בשבילהם, שהסתייעו במשרת הגוי, שהסתייעו באנשים האלה להסיע אותם ממקום למקום. בית, אני עכשיו הגדרתי את מצבם בעיני האל כתקין מבחינה הלכתית, ואנשים יוכלו להמשיך לראות את עצמם בזיקה טובה למסורת, ולכן כך פסקתי. והוא משמע מהדברים שגם הרב סומך הסכים על ידו אחרי שהוא שמע את ההסבר הזה. והנה יש לנו שאלה אחרת, אוקיי, שאולי אני אקצר בזה, ששואלים את הרב יוסף חיים, יש בעיה בשנחאי. מי היה בשנחאי? יהודים עיראקים הגיעו עד שנחאי, ואנחנו יודעים ש... אוקיי, זה ברב פעלים חלק ג' זה בעשור הראשון של המאה ה-20, ויש אנשים שהם לא שומרי שבת והם באים לבית הכנסת לפעמים כנראה בין השאר כי הם רוצים להגיד קדיש על ביום השנה של מישהו במשפחה, אבל כתוב בספרות ההלכתית הקלאסית שמחלל שבת בפרסיה הוא כאילו גוי. כך נפסק בספרות ההלכתית של ימי הביניים. אז מה יהיה עם האנשים האלה? אז אומר הרב יוסף חיים, באמת על פי ההלכה נטו האנשים האלה הם כמו גויים. אבל אז הוא עושה מהפך והוא אומר, אבל אנחנו מאוד רוצים שהם ימשיכו לבוא לבית כנסת, ושאם הם יגיעו לבית כנסת הם ירגישו טוב,
ורצויים. איך אנחנו נעשה את זה? יהיו 10 אנשים כשרים מבלעדו. אוקיי? אף פעם לא ייווצר מצב שהגיעו 8 אנשים, ועכשיו מגיע האיש הזה שהוא מחלל שבת בפרסיה, והוא כאילו מספר 9, ואז מגיע מספר 10, ולא מתחילים להתפלל. למה? כי בעצם אנחנו לא מחשיבים את ההוא. אומר, לא, אתם תימנעו מראש מלהגיע למצב מביך כזה, יהיו 10 אנשים כשרים מבלדו, 5 דקות לפני שהתפילה מתחילה, תמיד תהיה תורנות. מי השבת מגיע לפני שהתפילה מתחילה, ודבר זה אינו ניכר ונרגש אצלו, הוא לא ידע על כך. כדי שיהיה שנאה ואיבה, או חשש עד השם הפקר תפי, אנחנו לא רוצים, נכון שום חלל שבת בפרסיה, אבל בכל זאת, מדי פעם הוא בא לבית הכנסת, אנחנו לא רוצים שהוא יהיה מנוכר. אנחנו נשנה את סדרי בית הכנסת כך, שהבן אדם הזה לא יבין בכלל שיש איתו בעיה. ואחר כך הוא אומר, ואם הם רוצים להגיד קדיש, מה נעשה? אז הוא אומר, הם לא יכולים להגיד קדיש, כי זה כאילו גוי אומר קדיש, רגע, אבל אנחנו רוצים שהם ירגישו אותו בבית כנסת, מה נעשה? משום שנאה ואיבה ומחלוקת, אל תמנעו אותם מלומר קדיש. ואל תאמרו להם, כנראה היו כמה חכמים פיקחים שאמרו, אין בקדישים שלכם תועלת, האבא שלכם נוחו עדה מתהפך בקבר שבא בן כזה לבית הכנסת. אלא, תניחו לומר קדיש. הם רוצים להגיד קדיש, שיגידו קדיש בכיף. רק החזן גם כן יאמר קדיש עמהם כדי להוציא הציבור ידי חובתם. כשהם אומרים קדיש, החזן, הגם שהוא לא אבל, הוא יגיד גם קדיש. אז נמצא שיש 4 אבלים, או זה, והחזן. ונמצא הקהל יוצאים מדי חובתם בקדיש החזן, ועונים אמן על קדיש החזן. והם אינם מרגישים בזה, באופן שהם לא ידעו בכלל שעשינו את המהלך הזה כדי שיוולד מזה שנאה. רגע, אבל אם עכשיו משפחת X באים ופתאום שהם אומרים קדיש, החזן מתלווה אליהם, הם שימו לב רגע. בפעם הקודמת שהגענו לבר מצווה של משפחת Y והם אמרו קדיש, לא התלווה אליהם החזן, אז כנראה משהו לא בסדר איתנו. אומר, לא, הם לא ירגישו בזה יען כי תהיו נוהגים כן כל ימות השנה. החזן יאמר קדיש עם אותם האומרים קדיש, אף פי שהם כשרים, גם שהוא יגיד את זה עם כולם, כדי שבעת שיזדמן מאלו הפסולים, אינו ניכר הדבר באמירת החזן, כיוון שדרכו תמיד לומר קדיש. כלומר, אנחנו עושים שינוי קבוע ויסודי בסדרי בית הכנסת, כדי שלא תתעורר איזו בעיה של הרגשה שדחייה או אפליה מצד האנשים שמחללי שבת בפרסיה, וכאשר הם באים לבית כנסת הם הרגישו בנוח, ואנחנו נעשה את זה עם כולם, כדי שאף אחד לא ידע שזה משהו שעשינו במיוחד לכבוד האנשים האלה. אז הרב יוסף חיים יודע שיש אנשים כאלה, הוא יודע שהם יש איתם בעיה הלכתית, אבל הוא אומר, אנחנו רוצים לעשות כל דרך של הבנייה השונה של החוויה הציבורית בית הכנסת, כדי שהאנשים שהם לא דתיים, שהם לא שומרי שבת, כאשר הם מגיעים, שיגישו רצויים, נחמדים ומקובלים בבית הכנסת. פה יש לכם סיפור, יש ספר שנקרא קץ הימים של הרב יהושע משה, שהיה, הגיע לארץ, הוא עלה לארץ ובעלייה גדולה, והוא היה רב בגבעתיים, אז הוא כתב ספר ב-1967 על כל מיני רבנים עיראקים. והוא מספר סיפור על הרב דוד עבדאללה סופר, שנפטר כפי שהתברר ב-1927, חריף ובקי, סיני ועוקר הרים, חבר הרבנים הגדולים, הרב שמעון הג'סי והרב יחזקאל עזרא איליה, שקדן גדול בתורה. ועכשיו אני אקריא לכם משפט, שימו לב אחר כך,
כי זה יהיה רלוונטי, ממציא המצאות וחילוקים והבחנות מדעתו הזך והצלול. הוא היה ממציא המצאות פרשניות שלא היה להם תקדים בספרות התורנית, וזה נחשב לדבר טוב. זה סימן לגדלותו. אחרי כמה שנים מפטירתו, מת חתנו בלי בנים. כלומר, הביתו הייתה נשואה, והחתן בעלה מת, ואין להם בנים. והיא עודה צעירה בשנים, והיבם היה זקן. האח שבעלה נפטר, שאמור לשאת אותה לפי דיני ייבום, הוא היה זקן, ומאין לך לא צלה. היא לא רצתה להתחתן איתו, אבל הוא סירב לבצע טקס חליצה, שזה שווה ערך לגירושין, שהיא תוכל להשתחרר ולבחור גבר אחר. ורצה ליבמה. הוא רצה דווקא להתחתן איתה. עכשיו, במאמר מוסגר, על פי מסורת הפסיקה הספרדית, בניגוד לאשכנזית, ייבום קודם לחליצה, זה מצווה וראוי כן ללכת בכיוון הזה. אז יוצא שמי פה הצדיק? האח שלה נפטר, מפה הסרבנית המעצבנת, האלמנה. אז הגיש התביעה בבית דין למנוע בעדו מלנסוע. צו איסור יציאה מאיראק. כדי להוות לחץ עליו. רגע, אבל הוא בסדר, הוא צדיק. ולכאורה לא היה בידינו סמך על זה. מה נעשה על בסיס, מה נוציא נגדו צו כזה? עכשיו שימו לב, אז באה והתחננה באומרה, כי האבא שלה כשהיה בחיים היה מוצא לכל דבר איזה מוצא לסמוך עליו. אין כזה דבר שאין פתרון הלכתי. אבא שלי, שהוא היה ממציא המצאות וחילוקים, זה סימן חיובי שהיה אצלו, שהוא תמיד היה מוצא פתרון, ואולי אומר לו, לא, הגעתי למבוי סתום, אין פתרון. הסימן של רב גדול, הוא ימצא פתרון. אבא שלי היה מוצא לכל דבר איזה מוצא לסמוך עליו, אני רוצה מבית דין שישתדלו בזה למצוא איזה סמך וזכות. אבא תעזור לכם, תשתדלו, תשתדלו. והנה העיר רשמת עינינו ומצאנו לסמך מדברי הפוסקים שנוכל לעכב אותו מלנסוע עד שיחלוץ. אוקיי? אבל הבן אדם הזה, האבא הנפטר, שהיה כל הזמן מוצא פתרונות, הוא כאילו דמות המופת. וכאן, בחלק האחרון של דבריי, אני רוצה לקרוא יחד איתכם את הדברים של הרב יוסף חיים. במבוא שלו, לספר השאלות ותשובות העיקרי שלו, רב פעלים, כותב הרב יוסף חיים, עקרונות בפסיקת הלכה ובגישה להלכה. והוא כותב, הנה בבעלי תשובות, אנשים שכותבים תשובות בהלכה. יש שני סוגים, כי יש נשאל באיזה עניין שאלה אחת או חקר חקירה אחת, והוא נכנס לתוך חדר של אותו עניין. כאילו העולם התורני מחולק לחדרים חדרים, מדורים מדורים, הוא נשאל משהו בהלכות כשרות, הוא נכנס כאילו החדר בבית האוצר הספרים, ששם יש כל דיני כשרות. ורואה שם שולחן ערוך, מוכן ומוצג לפניו כערות מלאות תבשיל, מבושל ומבוסם עם כל פרי מגדים, זה אומר בכו וזה אומר בכו, והוא זה שנשאל על דיני כשרות, עורך תשובה לאותה שאלה או חקירה ממה שאסף ולקח מן השולחן הערוך לפניו. הנה בוודאי לזה צריך חוכמה לברר מן השולחן הערוך לפניו, ברור נקי ובר ומנוקה, את הראוי ונוגע לאותה שאלה, ולא יתלט, הוא לא יבלבל ויקח איזה מקור לא רלוונטי. אך זה חכים יתקרא, רב לא יתקרא. הבן אדם הזה שהוא בוחר את התשובה הנכונה מתוך המקום שהתשובות כבר קיימות, זאת לא חוכמה, זה סוג של טכנאי. ויש נשאל באיזה עניין שאלה או חקר חקירה, והוא מסדד העמקים באותו עניין ומן החדר של העניין ההוא, פותח לו דרכים ושבילים חדשים. אף אחד לא הלך בקומינה הזאת, כמו נאורונים, ועכשיו מתחבר בצורה חדשה. לצאת וללכת בהם לחדרים אחרים, ים וקדמה וצפונה ונגבה.
ובכל מקום אשר נכנס שם עולה ויורד, קושר ומתיר, הוא נותן קשרים חדשים לכל הידע שהיה לפניו, ומכל אלה עורך תשובה שלמה ברורה ונקייה מנופה ביוד ג' נפות, הנה לזה חכים יתקרא ורבי יתקרא, ועליו נאמר רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. לא חוכמה למצוא תשובה שהיא קיימת כבר בספרות ההלכתית, חוכמה לקחת את כל הידע, לקשור אותו בצורה חדשה ולהגיע למשהו מקורי, זאת גדלות אמיתית. עכשיו רבות בנות עשו חיל, זה כמובן פסוק מאשת חיל בספר משלי, אבל תראו המדרש הרלוונטי לגבי המשכן. כמה חכמים היו שם בזמן שרצו להקים את המשכן במדבר, אחרי שהקימו את כל החלקים, עכשיו צריך לחבר את זה ביחד, ולא היו יכולים להקים את המשכן. אמר שלמה, רבות בנות עשו חיל, למה שעשו את המשכן ולא יודעים ליישב אותה, איך הכל מחובר ליחד, נטלו כל אחד ואחד מלאכתו והלכו להם, יצא משה כל אחד ואחד, היה אומר הרי קרסי, הכנתי קרסים למשכן, הרי הקרס שלי, הרי הבריח, כל אחד עשה חלק והם לא ידעו לחבר את זה, ושרתה רוח הקודש של משה והקים את המשכן, זה ואת עלית על כולנה, משה שהוא יודע עכשיו לחבר את כל הדברים שאף אחד לא ידע איך לחבר ויוצא מזה משכן, הוא האב טיפוס לרב פוסק ההלכה שהוא לא בוחר מהמצאי הקיים, זה טריוויאלי, הוא לוקח ומחבר את הדברים בצורה חדשה ויוצא משהו חדש. נוסף, עוד יש בבעלי תשובות שני סוגים בעניין אחר, והנה אם יש נשאל שאלה בעניין אחד הוא זריז ונזכר לדפוק על דתי הספרים של כל בעלי התשובות, ראשונים ואחרונים ואחורי האחרונים, למקטון ועד גדול עד זמנו, ואפילו הספרים אשר המחברם עודם, עודנו בחיים, וכוונתו לחפש חיפוש מחיפוש כדי לראות ולדע, דעת כל חכם וחכם אשר ידבר בעניין זה שנשאל בו, הנה דרך זה ומה טוב ומה נעים. אנחנו לא מחפשים בידע הלכתי היררכיה, מי הוא רב כל כך גדול שאני חייב להיות כפוף בפניו, אנחנו רוצים לדעת מה יותר מידע, מה יותר עושר של אפשרויות. עכשיו מה טוב בזה? הוא אומר חדה, אם ימצא חכם מחבר שנכנס בעניין כזה וגם הוא מסכים בעניין כהסכמתו, הפוסק שהולך וחפש את כל המקורות הוא לא הולך סתם, יש לו אינטואיציה מה צריך להיות פה, אבל הוא רוצה למצוא לעצמו חבר. נניח שיש 90 רבנים שומרים אחרת, אבל הוא לא ככה חושב שצריך להיות, אז שיחפש לפחות עוד בן אדם אחד, שגם כן הלך בדרך הזאת, נמצא הדין אשר נשאל עליו לעשות מעשה, נפסק על פי דבריו, ועל פי דברי אותו חכם נוסף, ואין זה דן יחידי. מצאת עכשיו לכן, ככל שיש לך ידע יותר נרחב, גדול הסיכוי שלך למצוא עוד מישהו שמסכים לדעה שאתה חושב שראוי לפסוק, וזה מעצים אותך, הידע מעצים, הידע זה לא עומס הדורות שכובל אותך, הידע משחרר ומגלה אופציות. ואני אקפוץ על הקטע הזה, ובדרך זה נוהגים חכמי הספרדים, בתשובות ובפסקים שלהם, לטוב ולדרוש מכל הספרים ראשונים ואחרוני אחרונים אשר תשיג ידם כדי לברר ההלכה בתשובותיהם, ועליהם נאמר יפוצו מעיונותיך חוצה. עכשיו הפיתוי הזה יפוצו מעיונותיך חוצה הוא מרומז לתלמידי בכירי התלמידים שהיו בדור יבנה, אוקיי? חמישה תלמידים אני קורא למטה כי אני רוצה לעמוד בלוח הזמנים ולאפשר קצת זמן לשאלות במידה ויש. חמישה תלמידים היו לרבן יוחנן בן זכאי, לכולם קרא להם שמות, לאליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול מגדולי חכמי תקופת התנאים, קרא בורסודה שאינו מאבד טיפה
קנה קנה זפותה שמצופה בפנים זפת שמשמרת את יינה. כל מה שיש לדעת רבי אליעזר בן הורקנוס יודע והוא לא שוכח, הכל שמור אצלו. ולאלעזר בן ערך קרא לו נחל שוטף ומעיין המתגבר, שמימר מתגברים ויוצאים לחוץ, לקיים מה שנאמר יפוצו מעיינותיך החוצה, שזה הביטוי של הרב יוסף חיים משתמש, ברחובות פלגי מים. עכשיו הטיפוס של אליעזר בן הורקנוס דומה לדמות החכם שתיאר בהתחלה מחברנו, שהוא יודע את כל העובדות שאי פעם היו בהלכה, והנה, אבל הוא לא הולך מעבר לזה. מעשה ברבי אליעזר ששבנת בגליל העליון, שאלו 30 הלכות בהלכות סוכה, אז 12 אמר שמעתי, יש לי מסורת וידע מה התשובה הנכונה, ועל 18 אמר להם לא שמעתי. אמרו לו כל דבריך אינם אלא מפי השמוע, אתה רק מדווח לנו מה היה בעבר. אמר להם מימיי לא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי. תפקידי זה לא להמציא המצאות, תפקידי זה להעביר לכם את הידע התורני האמיתי, ואת זה אני עושה באופן נאמן ומוחלט. אבל מה עם רבי אלעזר בן ערך? מעשה ברבן יוחנן בן זכאי שרכוב על החמור ורבי אלעזר בן ערך מחמיר אחריו, כאילו מנהיג את החמור שהוא ישב עליו, אמר לו רבי אלעזר לרבי יוחנן, רבי שנה לי פרק אחד במעשה מרכבה, שזה דברים אזוטריים של ידע מיסטי. אמר לו לא כך אמרתי לך מתחילה, שאין שונים במרכבה ביחיד, אפילו רב אחד באופן פרטני בסודי סודנות לא יכול לדבר על זה עם התלמיד שלו, כל אחד צריך לגלות את זה לבד. לא אמרתי לך מתחילה שאין שונים במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם מבין מדעתו, אין פה מסורת, אין פה שמועה, מי שיודע יודע, אבל אתה רק על ידי גילוי לבד. אמר לו רבי אלעזר, מעתה ארצה לפניך. אני חשבתי על הדברים האלה, אתה אל תגיד לי שום דבר, תקשיב למה שאני אומר ותראה אם הבנתי מעצמי טוב. פתח רבי אלעזר בן ערך ודרש במעשה מרכבה. ירד רבן יוחנן בן זכאי מן החמור, נתעטף בתליתו, ישבו שניהם על גבי האבן תחת הזית והרצה לפניו, אחרי שהוא סיים מרבי אלעזר בן ערך להגיד את כל מה שהוא לבד הבין בעניין מעשה מרכבה, עמד רבן יוחנן ונשקו על ראשו ואמר ברוך השם אלוהי ישראל אשר נתן בן לאברהם אבינו שיודע להבין ולדרוש בכבוד אביו שבשמיים, אשריך אברהם אבינו שלעזר בן ערך יצא מחלציך שיודע להבין ולדרוש לכבוד אביו שבשמיים. עכשיו העיסוק במעשה מרכבה הוא סוג פרדיגמטי של פעילות שבו אמור התלמיד לחדש דברים שלא שמעם מעולם. זה לא רבי אליעזר בן הורקנוס, זה צריך לייצר מחדש ולהגיע מאופן עצמאי ויצירתי לידע. רבי אלעזר בן ערך שאותו יפיין רבו כמעיין המתגבר יפוצו מעיינותיך החוצה, הוא הדוגמה המובהקת של חכם מקורי מעין זה. וכך תיאר גם הרב יוסף חיים את חכם ההלכה אידיאלי, שהוא לא בוחר מתוך המצאי הקיים איזה תשובה קיימת לתת, אלא הוא עכשיו לוקח את כל שדה הדיון ההלכתי, עושה חיבורים מקוריים שאיש לא עשה לפניו, ויוצא עם תשובה שמצד אחד היא יונקת ומאוגנת ומהווה המשך לעולם הידע התורני מדור דור, אבל זה חידוש מוחלט. אין סתירה בין פעילות פנים מסורתית לבין חדשנות ויצירתיות ומקוריות. הרב יוסף חיים מאפיין כך את דמות החכם האידיאלי שאותו הוא מזהה עם חכמי הספרדים המשלבים שליטה והתעניינות במלאות שדה השיח ההלכתי עם מקוריות ויכולת
חידוש. במובן הזה, ובניגוד לדעות שרווחו בחלקים ורווחים אולי ביתר שאת בימינו שהחדש אסור מן התורה, אומר הרב יוסף חיים, החדש הוא צריך להיות חלק אינטגרלי מהתורה, אין מתח בין מסורת וחידוש, המסורת היא עקר שבתוכו החכם המקורי והעצמאי מקיים יפוצו מעיינותיך חוצה. עד כאן מתורתם של חכמי בבל. תודה רבה לצבי על הרצאה עשירה, מרתקת ומעוררת מחשבה. אני בטוח שהיינו יכולים לשמוע עוד ועוד, אבל נשארו לנו רגעים ספורים למספר קטן של שאלות, אז בבקשה. רגע, תמר. היי, את לבד היום. רגע. כן. רגע. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה המקיפה מאוד שהבאת ציטטות מכל כך הרבה רבנים, בעיקר חכם יוסף חיים, על כל הפסקי ההלכה שלו ושל אחרים. רק בשבילך יש לי רק הערה קטנטונת, שבעיראק לא קראו לאף רב מהמאה ה-16 עד שעלו ארצה בתארים. למשל התואר הבן איש חי זה רק פה בארץ, אחרי שעלו ארצה והתחילו לכתוב פה ספרים הוסיפו את התואר הזה, זה העתקה או חיקוי לרבנים של האשכנזים, שהרבה רבנים גדולים שנתנו להם תארים כמו חזון איש, כמו בעל שם טוב. אבל אני מבקש לדבר כמה שניות על המרצה שהייתה לפני שבועיים שסילפה עובדות רבות. ולא אפשרו לי, רק שניים מהסילופים לא אפשרו לי. לא לא, אדוני, אנחנו בפאנל האחרון, ביום האחרון אתה תוכל לדבר, הנושאים יעלו. כרגע אני מבקש להתמקד רק בדברים ששמענו הערב. אין מי שיכול לענות לך כרגע, בפאנל האחרון נוכל לעשות את הדיון הזה. כרגע אני מבקש להתמקד בהרצאה המאלפת ששמענו עכשיו. כן, בבקשה. לא, בסדר, אנחנו מנסים, אתם מבינים, יש פה. הפסיקה המקורית שהזכרת של הרב מני ליהודים בבומביי, שבעצם התירה להם לעשות מעשים שבמקומות אחרים נחשבים מנוגדים להלכה, כל זאת כדי לאפשר להם לבוא לבית הכנסת ולהשתתף בפעילות הדתית הקהילתית. זה יכול לתת איזשהו לגיטימציה כביכול לאנשי התנועות הרפורמית והקונסרבטיבית. אני אומרת כביכול. השאלה שלי אליך היא, האם ידוע לך על התייחסות כלשהי של החכמים בארצות המזרח לתופעה הזאת של התנועה הרפורמית שהתחילה באירופה, למרות שזה לא היה קיים בארצות המזרח, אבל האם הייתה התייחסות שלהם לתופעה הזאת? רגע, אולי אנחנו בכל זאת נהפוך עוד, או שאתה תענה, באמת, אתה יודע מה, עדיף שתענה, כי זה הזמן שעובר. אוקיי, אז התשובה היא שהיו רבנים שהתייחסו לתופעה הזאת, אבל אני אנצל את ה... לאו דווקא בעיראק, אבל אני אנצל את ההזדמנות להגיד שהרעיון שלא נוכל לעשות משהו כי אז הרפורמים יהיה, אוקיי? זה צורת חשיבה
אשכנזית. כל החלוקה הזאת שהיהודים מתחלקים לאורתודוקסים, קונסרבטיביים ורפורמיים, זאת חלוקה שהיא לא טבעית והיא לא נורמלית לגבי ארצות המזרח בכלל, והיא רק בפרט. יש אנשים, יש מסורת, בתוך המסורת הזאת יש אנשים בעלי דרגות שונות של זיקה, וכאו כמו, אוקיי, אין לנו שאיפה לפסול אנשים בתחת תגיות, ולכן הוא פסק הרב מני מה שהוא חשב שראוי ונכון לפי העניין, והוא בחר אופציה פנים הלכתית, שאומנם לא הייתה מיינסטרים ספרדי, אבל הוא חשב שזה לטובת העניין, והוא פסק לפי זה, וזאת אחריותו להיות מכיל ולא לדחות אנשים החוצה. אפשר שאלה בבקשה? יש אצלנו במשפחה אגדה אורבנית שאומרת, הסבא היה שליח של הקהילה לשנגחאי, ומה שמספרים שהרב יוסף חיים, כשהגיעה השאלה בפעם הראשונה לגבי שימוש בחשמל בשבת, הוא התיר את זה. האם זה נכון מהידע שלך? לא ידוע לי על כך. ידוע לי שהיו חכמים בכל מיני מקומות שהתירו ומתירים ביום טוב. שזה, כי ביום טוב אפשר גם נר להעביר מנר, וזה אש מצויה. בשבת לא ידוע לי, אני לא אומר, יש הרבה דברים שלא ידועים לי. אז זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל לא ידוע לי על הדבר הזה. רציתי לשאול האם התופעה שאתה הרצית בה לא הייתה קיימת אצל חכמי אשכנז בכלל. כלומר, לצאת, נקרא לזה, מחוץ למסגרת, תוך הצמדות למסורת ו... אוקיי, אני לא אמרתי את זה. זה דיון נפרד. זה נכון שעם הזמן הגישה שהפכה לגישה המיינסטרים באשכנז לא הייתה ללכת בכיוון הזה, אבל זה לא אומר שלא היו דעות כאלה. השאלה אם זה המאפיין תרבותי בולט במסורת האירופאית או המזרח אירופאית, וכאן לדעתי יש הבדל בין המסורת הספרדית ובמקרה הזה. עכשיו אני אעיר בהזדמנות זאת, אוקיי, שמשלב מסוים בהתחלת המאה ה-20 כל מיני רבנים מעיראק עלו לירושלים. כשהם הגיעו לירושלים הם בחלקם התחברו ליישוב הישן האשכנזי החרדי האנטי ציוני, והיום הם נתפסים כדמויות המופת של יהדות עיראק. למי שלא יודע מה באמת היה בעיראק ומאיפה זה, או הרב סדחה חוסין, הרב זה שהיו פה, והם נקטו עמדות די קיצוניות, אבל זה קרה במידה רבה פה. אני רוצה לשתף במחשבה שעלתה בי והייתי שמחה לשמוע את דעתך עליה. חשבתי על זה תוך כדי זה שהקשבתי להרצאה שלך, שהתמונה שנתת שהרבנים חכמי עיראק הציגו גישה יותר גמישה, יותר פתוחה, יותר מקבלת, ואולי כשכך המצב אז יש פחות צורך לתנועות של מרד נגד זה, של לעשות תנועה רפורמית מול תנועה. ברגע שיש פתיחות ושילוב וקבלה, אז אין צורך במידור הזה של המדור של השמרנים לעומת וכך הלאה. זה יכול להיות. את מוזמנת לקרוא בספרי האירו פני המזרח, ששם בפרק האחרון אני גם נותן איזה מבט על. אבל באמת גם באירופה לפי דעתי לא היה הכרח להגיע למה שהם הגיעו. היה סוג של אינטראקציה. כשהרפורמים הראשונים ניסו לעשות כל מיני שינויים, הם ניסו לעשות את זה במסגרת ההלכה, והם קיבלו תשובות מרבני איטליה הלכתיות, למה אפשר על ידי גוי לנגן בכלי נגינה בבית הכנסת בשבת. האנשים שהתנגדו להם אמרו להם, תעזבו אותנו עם הטיעונים הלכתיים,
אתם בכלל אויבי התורה, ואתם רק מתחפשים, אתם זאב בעור כבש. כעבור כמה זמן, הרפורמים התייאשו מלנסות לפעול במסגרת פנים הלכתית, והם הודיעו באחד הכנסים שלהם, אנחנו הלכה תלמודית לא מחייבת אותנו, ואז אנשים שהתנגדו להם אמרו, אהה, ידענו. אבל זה לא ברור שהדינמיקה הזאת הייתה הכרחית מלכתחילה. תודה רבה לפרופסור צבי זוהר על ההרצאה. אני רוצה להזכיר לכולם שבעוד שבועיים מתקיים המפגש השישי